אנחנו, אם אתם זוכרים, לומדים את מהר"ל ובנתיב אהבת הרע, בפסקה שנייה, דיברנו שם על צלם אלוקים. מה זה? מה זה צלם? אז ראינו... אז ראינו שמושג צלם הוא מושג אינטראקטיבי. כלומר, מה זה אינטראקטיבי? זה אומר שזה מושג שהוא מופיע בין שניים. לא כמו שהרבה אנשים חושבים, או יש גם דעות נכונות טובות כאלה, שצלם זה... זה משהו שזה התדמות לאלוקות, לקדוש ברוך הוא. ויש באמת דעות כאלה, למשל אצל רמב״ם, הוא אומר שהצלם זה שכל של אדם, חוכמה. ויש עוד דעות. אבל השיטה של מהר"ל היא מיוחדת, והיא אומרת שהצלם זה מה שמופיע בין בני אדם. כאשר הם נמצאים, זה כמו שאמר רבי עקיבא על שכינה. אם זכו, שכינה ביניהם. אז מה זה שכינה? שכינה זה לא איזושהי הרגשה פנימית, רוממות מסוימת או שמחה גדולה שזה, לא. שכינה זה משהו שמופיע התגלות אלוקית בין שני אנשים, בין בעל ואישה, בין השתיים. אז מין מצב כזה שדיברנו פעם שעברה, שלפי מהר"ל הוא לא יכול להיות אצל אדם אחד. אין בן אדם שהוא בעל צלם אלוקים, שיש לו צלם. אלא הכוונה שכשהוא כללי, כשהוא מגלה משהו, יש לו קרבה גדולה, רוחנית, עמוקה, עם אנשים אחרים, מישהו, אדם אחר, שם זה מופיע צלם. אז למשל פה אנחנו ראינו את הפסקה הזאת בפעם שעברה, אבל אני בכל אופן הבאתי אותה גם הפעם, כדי להזכיר לכם את הנקודה הזאת. אומר מהר"ל בחידושי אגדות אצלכם במקור מספר אחד, אומר, כשאדם יחידי לא נמצא צלם האלוקי אצל אדם הפרטי שהוא חומרי, אבל כאשר הם שניים נמצא צלם אלוקי. ודבר זה מבואר במסכת אבות וכולי, כן? זאת אומרת שזה מצב אינטראקטיבי. ויש עוד מצבים כאלה שמה ש... למשל, פה אומר את הגמרא, אומר רבי אלעזר במסכת יבמות, אומר, אמר רבי אלעזר, כל אדם שאין לו אישה, אינו אדם. שנאמר, זכר ונקבה אברהם, ויקרא את שמם אדם. כלומר, לא רק שאין לו צלם אלוקים, אלא אדם בודד הוא גם לא אדם. הוא בן אדם, אבל האדם זה מין מעמד מסוים, שהוא מופיע רק, אך ורק בין שתיים. מצב אינטראקטיבי, זה מושג אדם. אוי, סליחה. כן, זאת אומרת, וכך גם רב קוק אומר לגבי נשמה, שאדם לבד אין לו נשמה. יש לו נפש, רוח, אבל נשמה זה מצב אינטראקטיבי, הוא צריך להיות בקשר עם מישהו.
אבל הוא כשלעצמו, לא, אין לו נשמה. ו... ולכן, העבודה של, שלנו בעולם הזה, ואנחנו גם את הפסקה הזאת ראינו כבר כמה פעמים, אבל היא פסקה מאוד, מאוד, מאוד מרכזית, לכן אני מביא אותה גם אותה, שאדם, שהרב קוק אומר שהעבודה של האדם זה לצאת מפרטיותו, להיחלץ מפרטיות. כן? מקור אחד ב' אומר ככה, האדם צריך להיחלץ תמיד במסגרותיו הפרטיות, הממלאות את כל מהותו, עד שכל רעיונותיו סובבים תמיד רק על דבר גורלו הפרטי, שזהו מוריד את האדם לעומק קטנות. ואין קץ, סליחה, ואין קץ לייסורים גשמיים ורוחניים המסובבים מזה. אבל צריך שתהיה מחשבתו ורצונו ויסוד רעיונותיו נתונים להכללות, לכללות הכל, לכללות העולם, לאדם, לכללות ישראל, לכל היקום. ומזה תתבסס אצלו גם הפרטיות שלו בצורה ראויה. ו... והדבר הזה הוא לא נחלה, זה לא רק של מהר"ל בלבד אומר את זה, יש הרבה דעות לזה, ו... ובעצם זה מה שאנחנו נראה היום. תסתכלו, מקור 2 אומר על זה רבי משה קורדוברו. לכך ראוי לאדם להיות חפץ בטובתו של חברו, ועניין טובה, ואינו טובה על טובת חברו, וכבודו יהיה חביב עליו כשלו, שהרי הוא, הוא ממש. ומתם זה נצטווינו, ואהבת אליך כמוך, וראוי שירצה בקשרות חברו, ולא ידבר בגנותו כלל, ולא ירצה, ולא ירצה בו, זאת אומרת, לא יספר, לא כמו הרצאה. או, או לא ירצה, אולי ככה, לא ירצה בגנות חברו. לא ירצה שיהיה לו גנות. כדרך שאין הקדוש ברוך הוא רוצה בגנותנו, ולא בצערנו, מטעם הקרובה. ואף הוא לא ירצה בגנות חברו, ולא בצערו, ולא בקלקולו, וירא לו ממנו, כאילו הוא ממש היה שרוי באותו צער. כן, זאת אומרת שיהיה לו רע. כשלחבר שלו רע, כאילו הוא ממש היה שרוי באותו צער, או באותה טובה. ושמח. כן, אז מעניין שב... שרעיונות הללו הם לאחרונה הופיעו אפילו גם בפסיכולוגיה. זאת אומרת שהם הגיעו גם להבנה הזאת, מחשבה הזאת, בדרך השכל, במחשבה. והם מדברים היום בפסיכולוגיה על, על אדם שבעצם, בעצם אנחנו כולנו, כל אדם, זה, קוראים לזה טרנספרסונליות. יש הרבה מפסיכולוגים גדולים, כמו כמו סטניסלב גרוף וויניקוט ו היו עוד כמה רציניים גדולים מאוד, שהם
שמדברים על אדם לא בשונה מפסיכולוגיה הרגילה, הקלאסית. שמדברים על מצב כזה שאדם האמיתי זה רק כשהוא אינטראקטיבי. זאת אומרת, זה טרנספרסונליות, זאת אומרת, האישיות שלו היא לא מה שהוא. יש כזה גם פסיכולוג, היינס קוהוט, גם יהודי. גם סטניסלב גרוף יהודי, וזה, וכאילו הם לא יודעים מאיפה, אולי ברוח הקודש של אבותיהם, זה ככה התגלגל אליהם, אבל הם מדברים על זה. תסתכלו אצלכם במקור 3. משמעות המושג טרנספרסונל הוא מעבר לאדם, מעבר לאישיות, מעבר לאגו ולעצמי. התפתחות התודעה האנושית אינה נוצרת ומגיעה לשיאה כשאגו הופך לבוגר, בריא, כן, ומפותח. מה השיא של האדם? זה שאתה, נגיד, הגעת לגיל 25, 30, פלוס מינוס, כאילו, שיא הכוחות פיזיים, והוא חכם, בוגר, אחראי וכולי, זה השיא שלך? אז הוא אומר, לא. אלא כי בפני אדם פתוחות תמיד אפשרויות ואופקים נוספים להרחבת התודעה, התודעה הכוללים הכרה. למה? הכוללים, למה, אני לא מבין את ה... למה זה ברצון רבים פתאום? מה? האפשרויות, כן, אפשרויות, הכוללים הכרה רוחנית קוסמית. יש, אז כמו שאמרתי לכם, נגיד, הנס קוהוט, הוא בנה כל הפסיכולוגיה שלו, כל שיטה, והוא נחשב היום אחד הכי גדולים בפסיכולוגיה שהיו קיימים. הוא מגיע לקשר עם הפציינט, קשר איתו. זה קשה להסביר, אבל הוא כאילו כל כך אמפתי אליו, זה הכוח העיקרי, הוא חושב שהכוח העיקרי של הטיפול זה אמפתיה. זה אבל אמפתיה זה לא רק שאתה מבין אותו, אלא אתה כאילו הופך להיות להוא, הוא עצמו. ואני הרבה חשב, כאילו בשביל זה, בשבילי היה, אני שמחתי מאוד כשאני למדתי על קוהוט, כי כשאני, אתם יודעים שאני גם מטפל באנשים, באים עליי להתייעץ, ואני, על, כאילו זה היה אחד הדברים העיקריים שאני עושה. אני קולט את האדם ככה שכאילו הופך להיות הוא. זה יכול להיות על גבול טלפתית. שאתה קולט אותו לגמרי, פשוט צורק אותו. אז לא שכמו שיש כל מיני רבנים גדולים שהם יודעים להגיד מה תאריך לידה שלך, או איך קוראים לאמא שלך, ודברים כאלה, זה אני לא מסוגל לעשות, לא יודע. יש רבנים כאלה. לא, אני לא. אבל לקלוט את האדם ככה לגמרי, כן, אני...
זה רגעים, זה נקודות כאלה שבהם אתה פשוט שם, אתה כמו הוא. אז קוהות, וזה היה אצלי לפני קוהות, אבל אחר כך כשקראתי, למדתי את דבריו, פתאום ראיתי שהוא אומר שזה יסוד של טיפול, ככה זה צריך להיות, טיפול פסיכולוגי. והוא כנראה היה מומחה לא רגיל בזה, כאילו הוא היה לגמרי, כנראה מאוד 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 קולט את האדם. והוא אומר, ועצם היכולת להזדהות עם מישהו אחר, כשאתה מגיע למצב הזה טרנספרסונלי, אומר, זה הטיפול. לא צריך להגיד שום דבר, אתה פשוט שם, ואז אתה כאילו הוא, ואז אתה חושב אחרת, פועל אחרת ממה שהוא היה עושה את הטעויות הללו, וככה אתה מוציא אותו מהטעות, או משהו שאדם נופל לפעמים. אז אבל נגיד שם סטניסלב גרוף היה אחד שהוא היה עושה ממש ניסויים כאלה, שמה שאחד מרגיש אתה צריך גם להרגיש, מה שהוא רואה גם אתה רואה, למרות שאתה לא רואה מה הוא רואה, הוא מסתכל שם איזשהו פתק, רואה שם משהו ואתה יודע מה הוא קורא, כל מיני כאלה דברים. יש כל מיני ניסיונות כאלה שזה עובד. יש כזה דבר. אז תראו מה אומר פה. הכרה זו יכולה להתרחש דרך חוויות רוחניות הכוללות התרחבות והערכה של המודעות מעבר לגבולות הרגילים של האגו, ומעבר למוגבלות הזמן ומרחב. אתם יודעים, זה נשמע כמו מיסטיקה כזאת, זה משהו, מה זה, מעבר לגבול, מרחב, זמן, זאת אומרת, מה זה, אתה יכול ככה להתאחד, לקלוט את דוד המלך ואת ולהגיע למקומות שונים, ליפן, לאלסקה. זה נשמע לנו כאילו לא רציני. אבל החלק הזה של פסיכולוגיה, מה שאני עכשיו אומר לכם, תמיד, זה לא משהו, פסיכולוגיה אזוטרית. זאת אומרת, אזוטרית כוונה שמשהו מוזרה, יוצאת דופן, צדדית, שיש כל מיני שם שמתעסקים במיסטיקות. אז בכל דבר יש כל מיני יוצאי דופן. כן, יש כזה דבר, נכון. אבל מה שאני הזכרתי לכם, שמות של הפסיכולוגים הללו, הם לא יוצאי דופן. הם לא בשוליים של פסיכולוגיה. זה מיינסטרים. זה אחד הדברים הכי הכי יסודיים, הכי רציניים, הכי ופסיכולוגיה זה עושים עם זה דוקטורטים ומדע, וזה נכון שזה לא מדע מדויק. אבל זה בהחלט משהו שעובד, זה לא סתם אוסף של אנשים אומרים כל מיני הזיות. ותראו מה הוא כותב. אז אני לא יש לזה הרבה סימוכים אצל גדולי ישראל. אני חושב שזה אחד הדברים החשובים שצריך
לשים את זה לב, כאילו, שכשאנחנו מדברים על טרנס-פרסונליות, זה דרך להסביר לכם את זה, אבל אולי ככה, נגיד זה הפוך. כשאנחנו לומדים על דוד המלך, ואנחנו לומדים כל מיני גיבורי תנ"ך, וכל מיני עוד דמויות, אז בדרך כלל, רוב האנשים, כמעט כולם, אני חושב, מי שלא מבין את הנקודה הזאת, כמעט כולם לומדים את זה בצורה מנותקת, בצורה, כאילו, אני, ואני עכשיו חושב על דוד, על יהושע בן נון, על כלב בן יפונה, או על כל מיני אנשים אחרים. ואני מעריך אותם, מכבד אותם, אוהב אותם, מתפעל, והכל, ברור. אבל אני, ודוד זה דוד. זה לא אותו אחד, שתיים, זה אנחנו שונים. דוד נפטר לפני 3,000 שנה. וזאת מחשבה נכונה, כן, באמת נכון, אתה ודוד זה דוד, זה נכון, אבל יש לזה עוד מימד, מימד נוסף. מימד הוא זה שדוד המלך, או כמו שמעתי שם, נגיד, אבנר בנר, נגיד, זה לא בן אדם בלבד, אלא הוא היה אידאה. זאת אומרת, כל דמות שיש בתנ"ך, אפילו דמויות שליליות ואפילו דמויות אפורות, כאלה שאנחנו לא יודעים שמם, כמו המקושש שלא כתוב שמו. זאת אומרת, אחר כך אנחנו יודעים שזה צלופחד, אבל לא כתוב שמו. לא יודעים מי האנשים האלה. רק מוזכרים. כל דמות בתנ"ך, בלי יוצא מן הכלל, כולם, זה כוחות. כוחות, אידאות מסוימות שקיימות. אולי ככה נסביר. זה לא רק הם, גם כל אדם גדול, מה עושה אותו גדול? זה שהוא למד הרבה, יודע הרבה, אז לא. זה דבר שכתוב עליו בפירוש, כן? אנשים שיודעים הרבה, חמור נושא ספרים. זה לא מרשים, מישהו שבעל ידע גדול. זה אנשים שהם חיו את עולם הרוחני, לגמרי. אז נגיד, יש לכם פה רמב״ם? לא, תשאר, אני סתם עבדתי עליכם. אתם יודעים מה שעכשיו עשיתי? שאלתי, יש לכם פה רמב״ם? אתם אומרים, כן, רציתי להביא לי ספר. אבל רמב״ם נפטר לפני 850 שנה. איפה רמב״ם? מי הרמב״ם? רמב״ם זה לא בן אדם. ודאי היה בן אדם כזה שקראו לו רבי משה בן מימון, והוא שם נולד ונעשה וכו'. אבל זה לא בן אדם, כי זה כוח, זה אידאה שהיא מתבטאת בספרים שלו, בדרך איך הוא חי, נשמה, כן? אנחנו אידאות או? אנחנו אידאה בפוטנציאל. זאת אומרת, אם אדם מגלה את עצמו, אז הוא הופך להיות אידאה. זה לא אומר שכל גדולי ישראל הם, לכל הדורות הם אידאות. כן, נכון. זה לא אומר שגם
כאילו, זה שיימינג מדעות במובן ההפוך של זה? כאילו, כמו שלימוד שליליות בתנ"ך הם גם? כן. מדעות, רק לדברים רעים. כן. נכון, זה גמרא, אומר את זה בפירוש, גמרא מסכת שתי חולין, בדף קוף למת, אני חושב שהיה לנו פעם שור על זה, הבאתי לכם, שם כתוב, המן מן התורה מנין. אז גמרא אומרת שם, המן העץ אשר ציוותיך, לא תאכל ממנו אכלת, אז אומרת, אסתר מן התורה מנין, מרדכי מן התורה מנין, משה מן התורה מנין, מחפשים הופעה של בן אדם מסוים שהיא לפני שהיא נולדה, לפני שהיא מופיעה בעולם, במציאות. ואם הוא מופיע לפני, אז ברור שזה לא בן אדם, כי בן אדם לא יכול להיות לפני שהוא נולד. זה כוח, אידאה. ואני חושב שגם זה הרעיון של גלגול נשמות. זה לא מה שחושבים שם כל מיני, אצל דרוזים יש עניין כזה, שהילד הזה הוא אותו, איברהים, או אותו מוסטפה שחי לפני, וילד לפעמים אומר שם לאיזה סבתא, שאת אשתי, והם אומרים, הנה הוא זוכר, וזה, עושים איזה עניינים, הכל זה שקרים, הכל זה, זה לא נכון, אין דבר כזה. אבל אז מה כן כוונה שיש גלגול נשמות, שנגיד שמשה רבנו היה גלגול של נוח או של הבל וכל זה. הכוונה היא ששייכים לאותו כוח, יש כוח במציאות, אידאה שהיא הולכת ומתגלית באנשים שונים. היא מחליפה גופות, גופים, אבל אידאה עצמה היא קיימת והיא מתפתחת, היא חיה, כן, כמו שנוח שעשה טעות, שהוא היה בתיבה ומשה היה בתיבה, זה לא במקרה, אתם זה סתם, כן, תיבה, תיבת נוח, תיבת משה, שהיה במים והיה שם זפת מבחוץ, מבפנים, שצדיק לא איתה, ושמשה קיבל תורה 40 יום, ונוח היה קיבל מים 40 יום ו-40 לילה, שירד מבול, שזה אין מים על התורה, ועוד ועוד. יש הרבה הרבה אנלוגיות, הרבה דברים דומים בין משה ונוח. זה לא עניין. העניין הוא, אתה רואה ששם נוח כאילו טעה, כשקדוש ברוך הוא אמר לו שקץ כל בשר בא לפניי, נוח שתק, ומשה כשקדוש ברוך הוא אמר לו, ערף ממני וחלם, והוא אמר לו, שאם כך, אם לאו מכיני מספרך אחר אשר כתבת וכל זה. אז אתה רואה שהנשמה הזאת, הכוח הזה, מתפתח, משתנה, עושה תיקונים, מבין את זה, כן? זאת אומרת, וגם אנחנו פרוסים בזמן, אנחנו מופיעים לא עכשיו, כאן ועכשיו, אלא אנחנו נמצאים בתהליך של התגלות. אז ככה זה גם נשמות, בתהליך של התגלות. ויש אנשים שהם שייכים לאיזושהי אידאה במיוחד. הוא יותר קרוב לכוח הזה מסוים. ולכן דווקא הרב הזה מדבר עליו, הרב האחר לא מדבר עליו. זה לא במקרה שהוא התגלגל שם ונהיה חבדניק וזה נהיה מישהו אחר. זה לא טוב, זה בגלל שהוא למד שם בבית ספר שהיה שם גן חבד. הוא היה בבית ספר של חבד. לא, זה לא ככה. זה באמת באמת. יש שייכות של אדם לכוח הזה מסוים. אז כשאדם משתחרר מתפיסה מצומצמת שלו על עצמו, שהוא חושב שהוא, זה הוא, אז הוא מתחיל לזהות את עצמו, לקלוט את עצמו בפרספקטיבה, בתהליך,
אתה מבין שאתה פרוס בזמן, אתה קולט שאתה זה לא מי שיושב פה עכשיו. אתה אחד הפרגמנטים, קטעים של אתה הפרוס בזמן. אז כמו שאתה פרוסים בזמן, אנחנו גם פרוסים לא רק מ-0 עד 120 של השנים שלנו, כן? מרגע שנולדתי עד שרגע שאני אמות, אלא זה גם תקופות שונות, ואתה מבין שדוד המלך ויואב בן צוריה וכל זה, זה אנשים, זה כוחות שנמצאים כולם בך. רבק, ההקשר של זה זה שכאילו, כאילו מה שאנחנו מדברים, זה שאדם הוא ביחד רק עם עוד מישהו כאילו אדם, כאילו שאתה מבין שאתה לבד, אתה לא באמת מי שאדם? כן, הטרנספרסונליות זה אפשרות להשתחרר מעניותך. מי זה עניותי? עניותי זה משהו שאני קיבלתי משימה מסוימת. זאת אומרת, זאת משימה שלי. אתה מכל הדברים גדולים שאדם צריך לתקן, לשנות בעולם, אז הוא לא יכול הכל. אז הוא מקבל משהו ספציפי שצריך לשנות. ואת הדבר הספציפי הזה שאתה צריך לתקן, לשנות, לשכלל, וזה, הוא נקרא אתה. אבל תכונה אחרת שלך שאתה צריך לשנות, זה החבר שלך. אנחנו בחינות, גוונים של אינסוף. זה כמו יעלום, שיש בו המון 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 כאלה צדדים. והם משחקים אחד עם השני, כן? ביעלום יש מושג כזה שיעלום משחק. משחק זה שהוא כאילו מבריק קצת כזה, הוא עושה ככה, משתקף אחד בתוך השני, דברים משתקפים, זה. אז יש הרבה צדדים. ככה עובדים, זה בעצם מה שעושה שיעלום הוא מבריק, שהוא עושה את ה... מסתם חתיכה כזאת שיעלום בטבע הוא לא יפה בכלל, אין בו שום מיוחד. אבל כשמאבדים אותו, אז לכל צד של יעלום יש לו משהו כזה שהוא משחק. אז זה מה שאנחנו, אנחנו כולנו צדדים של אותו אחד. פשוט כשאתה מסתכל רק על הבחינה הזאת, אז אתה רואה שם חלק כזה, זה נראה הוא, אבל זה זהות. ותורה בעצם בנויה לכתחילה על זה שהיא משחררת את האדם מעניותו. היא משדרת לו, מסבירה לו, שאתה זה לא אתה באמת. קודם כל, אתה צריך למצוא את עצמך באמת, כלומר, את התפקיד שלך, אתה קולט שיש לך תפקיד. ואחר כך, כשאתה קולט את זה, אז אתה מבין שאתה צריך לגלות את התפקיד הזה במציאות עם מישהו אחר, עם אשתך. ואז אתה מתחיל, אתה לומד לקלוט את עצמך בתור שתיים, אני והיא, אני וילדיי. וכמה שבן אדם ברמה יותר ויותר עליונה, יותר אידאה, יותר כוח, יותר הוא מתרומם, אז ככה צלם אלוקים שלו הולך וגודל. בסוף, אתה, כולם זה חלק ממך באיזושהי אידאה עליונה? ואיך זה נקרא, האידאה העליונה שהיא כולם בכל זה? הקדוש ברוך הוא, כן, נכון, אלוקים. נכון, כן. בסופו של דבר יש מרחב תורני שמגבל דווקא את התנועה ההפוכה, כמו צניעות או לקחתם לכם,
כמו? כתב לכם, שאתה לא יכול לצאת בידי, אתה לא יכול לצאת בידי חובה של אולב של חבר, צריך כאילו לקנות שלך, כאילו. זה דבר שם רבים כאילו ש... בסדר. אבל גם אני דעתי, אני כאילו. רגע, רגע, לולב, ועוד כל מיני מצוות מסוג זה, כן, נכון, ומה עוד? אמרת שיש עוד משהו. ממי, מה? צניעות. צניעות, אה. כל גם יורדיה, כל יורדיה זה מתייחס... כל שמה ש? כל יורדיה. כן. מתייחס כאילו לעני הפרטי, כאילו מה... נכון. בן אדם. נכון, אז זה פשוט טעות. טעות בהבנה. מצוות שאדם עושה, כל מצווה, בלי יוצא מן הכלל, הוא עושה אותה בשם כל ישראל. ואם הוא עושה אותה בשמו, שהוא רוצה לקיים מצוות לולב וזהו, אז הוא לא יצא ידי חובה. לכן אנחנו מברכים, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על נטילת לולב. זאת אומרת, ואם הוא יברך את אשר קידשה ני במצוותה וציווה ני על נטילת לולב, הוא לא יוצא ידי חובה. זה כאילו עשה את זה עם מטאטא. לא יודע איך שיש מרחב כאילו שהוא כללי, ברור שכן. ברור שכולנו אחד וזה, אני אומר. בסופו של דבר במקביל לזה, יש איזושהי אמירה שהוא אחר, בצד שני. תן לי דוגמה. דיני צניעות, הרב נראה לי לא ענה. שמה? דיני צניעות, החשיבות... אה, צניעות, נכון, נכון, אתה צודק. נכון, נכון, אתה צודק, לא עניתי, נכון. אבל זה גם, זה פשוט לא הגעתי לזה, אבל גם צניעות, אותו דבר. אומר הרב קוק, שאהבה בין בני אדם וקשר בין בני אדם צריך להיות כזה שאין צניעות. לכן באידיאל לא התבוששו, כי הם היו דבר אחד. אבל כיוון שיש אידיאל יותר גדול מזה של, שיש לזה כאילו ערך לפרטיות וזה, אז אנחנו עושים, זאת אומרת, בעצם דיני צניעות כאן בדיעבד כביכול. זה מה שאני מדבר, על הערך הזה, שהאידיאל של הפרטיות כאילו. על גבי התנועה השנייה שהיא. כן, אבל הפרטיות, תשים לב, זה הבדל, אני שפעם הסברתי לכם, שזה הבדל בין אינדיבידואל לפרט. אתם זוכרים את זה? לא? אינדיבידואל, יש מושג כזה, זה בשפה לטינית. אינדיבידואל זה משהו שהוא בלתי מתחלק. זאת המשמעות של מושג אינדיבידואל. למשל, מה זה אטום? אתם יודעים מה זה אטום? אטום זה יוונים ביוון העתיקה ניסו למצוא מהי חלק הכי הכי קטן שהוא כבר לא מתחלק. שברו, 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 עד משהו שאתה כבר לא רואה, יש משהו שאותו אי אפשר לשבור כבר יותר, שאי אפשר יותר לחלק, זהו. אז אמרו, כן, יש משהו כזה, מהו? זה לחלק ביוונית העתיקה, חלוקה, מילה חלוק, לחלק, זה נקרא תום. ולא תום, בלתי מתחלק, נקרא א-תום, כן? וא-סימטרי, כן? יש סימטרי, ולא סימטרי זה א-סימטרי. א זה לא, הפוך. ככה זה ביוונית, בלטינית, מילה לא מתחלק, או נגיד חלוקה, זה נקרא דיווין. ככה. דיווין. דיווין זה חלוקה. ואינדיביד, כמו בצרפתית יש מילה כזאת, דיוויזיון, כן? זה חלוקה, זה חלק. או באנגלית, to divide, זה דיוויד, divide. כן? זה בלטינית.
ואינדיביד, אינדיביד, אינדיבידואל, זה בלתי מתחלק, זה כמו אטום, אטום שהוא בלתי מתחלק, זאת הסתכלות, יש מושג כזה בפילוסופיה, זה נקרא הרמנויטיקה. הרמנויטיקה זה חקר פילוסופי של השפה. כן, זאת אומרת, זה לא, יש דבר נקרא אטימולוגיה. אטימולוגיה זה מאיפה מילה נוצרה, זה אטימולוגיה. ויש הרמנויטיקה, זה מה המשמעות הפילוסופית של המילה. למה דבר נקרא ככה ולא אחרת? כן? אז ביהדות יש הרבה הרבה עניין הזה של הרמנויטיקה, למשל שם אני יודע, שם... אז אני חושב שביהדות אולי התחלנו מזה, הם למדו מאיתנו. היה כזה פרופסור בשוויץ, פרדיננד דה סוסיר, הוא התחיל את כל המנויטיקה, אבל הוא לא היה יהודי, באמת מעניין מאיפה הוא לקח את זה, אבל ביד, כל התורה מלאה בלמה המילה הזאת היא כזאת, למה זה ככה וככה, כן? יש המון המון המון, בגמרות גם המון. אז למה הם קראו לבן אדם בודד, אינדיבידואל? כי הם התייחסו לכל אחת כישות בפני עצמה, כיחידה עצמאית, בלתי מתחלקת, כמו אטום. הוא דבר כשל עצמו. וביהדות הוא נקרא אדם כזה, הוא נקרא פרט. אינדיבידואל זה דבר פרטי. ומילה פרט היא מילת חסרת משמעות. יש מילים שהן חסרי משמעות, כן? זאת אומרת, יש מילה שיש לה משמעות, למשל, כבד, זה מילת חסרת משמעות. למה? אם אני אגיד לכם שולחן, אתם יודעים מה אני אומר, ואם אני אגיד לכם כבד, אתם לא יודעים על מה אני מדבר. כבד מה? מבינים? ויש הרבה, כאילו, מילים שהם חסרי משמעות. אז מילה פרט היא חסרת משמעות. אתה, כשל עצמך, חסר משמעות. מה זה אומר? שאתה פרט של כלל. זה אנטיתזה לאינדיבידואל. זה למשל דוגמה, עכשיו מה שנתתי לכם, דוגמה להרמנויטיקה, שזה חקר משמעות הרוחנית או פילוסופית של השפה. למה בעברית זה נקרא פרט? פרט זה חלק של כלל. או כמו ענב כזה, ענבים בפרטי, פרט. כן? אתה לא אשכול. אתה חלק של אשכול. אנחנו כשלעצמנו, אין, אולי ככה נסביר. בעצם ביהדות אין דבר כזה פרט, או תפילת הפרט, תפילה פרטית. כל תפילה שהיא לא מקושרת לכלל, יש בזה, בגמרא אומרת, טורפים אותה בפניו. הכל, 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 מכוון על טרנספרסונליות. זאת אומרת, יציאה מעניותך. לזה הכל מכוון. כל תרי"ג מצוות מכוון לזה שאתה עכשיו נתת צדקה למישהו. זאת אומרת, מה אתה עשית? אתה יצאת מעניותך. כי למה שתן כסף למישהו? שילך לעבוד. למה שאני אתן לו כסף? כי אני יצאתי מפרטיותי, מאינדיבידואליות שלי, הפכתי לפרטי, כן? זאת אומרת, מאינדיבידואל לפרט. זאת אומרת, אני אכפת לי ממנו, אני נותן לו. אני מניח תפילין. למה אני מניח תפילין? כי כתוב בהם שאני יצאתי ממצרים.
יש שם כלל ישראל יצא מצרים, חייב אדם לראות את עצמו כאילו הוא יצא מצרים, וכל הדיבורים, כל התורה, כל מצווה, הכל נועד כדי לעשות, יש מילה כזאת, נקרא דיפוזיה, פעפוע, דיפיוז'ן, כן? זה להפיץ את עצמך, בעצם אנחנו, בשביל זה אנחנו חיים, בשביל זה אנחנו לומדים תורה, הכל הכל. שאתה תזהה את עצמך עם הכלל. אבל זה כמעט בלתי אפשרי. מי יכול לזהות את עצמו עם הכלל? זה בלתי אפשרי. אז לכן אנחנו מתלמדים לעשות את זה. אנחנו לומדים לדבר בלשון רבים, בתפילה. כן, סלח לנו, תביאי נו, ותשלח, כן, ותפתח עינינו, וכו' וכו'. אדם נוסע בדרך, לבד, הרב הוק אומר את זה, הוא נוסע לבד בדרך, והוא אומר, תלכי נו לשלום, תתגיעי נו למחוב, תחפצי נו, וזה, מה, מי אתה מדבר? אין לו אף אחד שנוסע פה. זה הרעיון, זה הכל העוצמה. זה הבעיה גם בעבודה זרה, לא? כן, נכון, נכון. מה זה פרט? פרט, נכון. עבודה זרה זה צמצום, זה פרט, זה הקטנה וכו'. סליחה שאני אקרא לכם את זה עוד פעם, אבל אני חושב שזה דבר שהוא מאוד, מאוד משמעותי. אחת בית, אדם צריך להיחלץ את תמיד ממסגרותיו הפרטיות, הממלאות את כל מהותו, עד שכל רעיונותיו סובים תמיד רק על דבר גורלו הפרטי, שזהו מוריד את האדם לעומק הקטנות, ואין קץ לאיסורים גשמים ורוחניים המסובים מזה וכו', כן? זה הרעיון, טרנספרסונליות, שאתה מצליח לזהות את עצמך עם כל הדמויות שבתנך אתה מבין שזה בחינה, זה פרט של האחדות הזאת הגדולה. ועל זה, על זה אומר פה הרב משה קורדוברו במקור 2, לכך ראוי לאדם להיות חפץ בטובתו של חברו ואינו טובה על טובת חברו וכבודו ויהיה חביב עליו כשלו, שהרי הוא ממש. אתם יודעים, אנחנו יכולים להגיד, כן, כן, ברור, ברור, חבר שלי הוא כמו שלי ממש, הוא כמו הנשמה שלי, אבל זה לא, זה באמת, באמת. זה הוא ממש, זאת אומרת, אתה זה אני בבחינה שונה, במימד אחר. פשוט יש לך פונקציה אחרת פה בעולם הזה, משימה שלך שונה משני, שלי, זאת אומרת, גוון, כן? אבל בעצם, היה לי פעם תלמיד שהוא מבוגר, אבל הוא היה אחד כאילו באיזה שם קומנדו של רוסים, והיה ככה בא כגב שם וכל זה, והם לא ידעו שהוא יהודי, הוא בעצמו לא ידע שהוא יהודי, אחר כך הוא גילה שהוא יהודי. אז הוא סיפר לי שהם מלמדים אותם לטרנספרסונליות בצוות. אתם נמצאים שם, נגיד, כמה אנשים ביחד, והם רואים את עצמם כתמנון, זאת אומרת, מלמדים אותם כל מיני טריקים כאלה, פסיכולוגיים, לראות את עצמם כתמנון. זאת אומרת, יש דבר אחד, אנחנו יוצרים פה, ואתה הולך לשם, אני הולך לשם, ואני יורה בזה, אתה יורה שם, והם שם, ואומר, הם מגיעים לתחושה כזאת שהם כמו יחידה כזאת בעלת הרבה ראשים. זה, יש הרבה כאלה, גם הסברים כאלה שככה חי, ככה דבורים חיים.
דבורים הם לא רואים את עצמם כאינדיבידואל, הם בקלות ככה מוסרים את נפשם, הם מבינים שהם מתים כשהם, לא מבינים, אינסטינקט כמובן, כן? אבל הם חושבים שזה מוח אחד כזה, שמתגלה בפונקציות שונות, זה שם להרבה דבורות יש פונקציות שונות, הם רואים את עצמם כישות אחת. ואני חושב שזה מה שיהיה לעתיד לבוא. אנחנו נגיע, עם כולו, אנחנו נגיע, כולנו נדע שאנחנו אותו אחד. ובתור כזה שאתה מודע לזה, אז זה כל המערכת של יחסים בין אדם לחברו, ועבודה על המידות, וכל מיני, כאילו למה אתה עובד על המידות? כי אתה מזיק לכלל. זה צלם אלוקים. זה מה שאומר פה מהר"ל. אבל אתה לא יכול לעשות את זה ישר, כן? אתה צריך בשביל זה אדם אחד, שאיתו אתה יכול להגיע להזדהות מוחלטת כזאת עם מישהו, וזה אשתך. אבל בלי זה אין לך צלם אלוקים. אין לך נשמה, אתה לא אדם, אין לך, כן, אתה... אין לך שכינה, כלום. ובואי נקרא עוד קצת, נראה, יש פה עוד הרבה דברים. אומר את זה רב יונתן אייבשיץ, מקור ארבע. ועיקר לאהוב איש את רעהו בכל דבר, ובעוונות הרבים על ידי שנאה באים כמה עוונות. כי אין מוכיח לרעהו, ויתן שמחה בליבו, בהראותו חברו עובר עבירה, שמח בחלקו, כי הוא אינו עובר, ובזה יש שטות גדולה משני טעמים, כי כאשר אמרתי פעם פעמים, בפעם, כי כל ישראל איש אחד, גוף אחד, ועל כן, ואם כן, הייתכן שישמח איבר אחד על חברו, אני צדיק ואתה רשע? אם כן, מה יועיל אם אני איני מגלח זקני בתער וחברי מגלח, והרי אני חצי מגולח וחצי אינו מגולח, וכן הכל. וזה אורך חיים מסביר את זה, ואהבתי לך כמוך, זה הכברה. לצד שהוא כמותך, בשלומו ייטב לך. באמצעותו אתה משלים שלימותך. אם כן, אינו אחר. אדם אחר הוא לא אחר. אלא אתה עצמך כאחד מחלקיך. ועל זה אומר מהר"ל מקור שבע, כן? כי צלם אלוקים ראוי שיצא לפועל לגמרי בכל מה שאפשר, כי השם יתברך הוא בפועל לגמרי, לכך צלמו גם כן ראוי שיהיה בפועל, ואם אינו עוסק בפרי העורבייה, הרי מטעם ממעט בדמות וכו'. טוב, דמות אנחנו נראה את זה פעם הבאה, בעזרת השם. מה זה דמות אלוקים? יש צלם ויש דמות, לא אותו דבר. טוב, דבר אחרון, טוב, אנחנו צריכים לסיים כבר. בסדר, אולי בכל אופן, אני אגיד לכם פה, יראה לכם משהו, בכל אופן, שתראו איך מהר"ל אומר את זה, ואנחנו חושבים שהוא אמר טעות, אבל אחרי שעכשיו למדנו את כל זה, מבינים שזה לא הייתה טעות. אתם זוכרים, אנחנו דיברנו על זה בפעם שעברה, מקור שמונה. סליחה, זה כתוב, בסוף זה כבר נתיב למהר"ל, מה שאנחנו עכשיו לומדים את הפסקה הזאת, ושם משפט שמונה, כן? מקור אחרון. ונראה לפרש כי מה שאמרו דייסני אליך ולחברך, זה מה שדיברנו פעם שעברה, מה זה, מה שונה, מה ששנו עליך אל תעשה לחברך, מה זה שונה מקונפונזי.
אז הוא אומר פה, וכל זה שראוי לאהוב את חברו, מפני שנברא חברו בדמותו ובצלמו, מפני שיש להם דמות בצלם אחד, הרי בצד זה חברו והוא עצמו דבר אחד, כאשר יש להם צלם אחד לגמרי. זאת אומרת, אתם זוכרים, אני שאלתי אתכם פה, מה קושי במשפט הזה? אתם זוכרים עכשיו מה הוא קושי? מה היה קושי? לא אותו דבר. לא. מה קושי טקסטולוגי, טקסט, מבחינת הטקסט? מה? דמותו וצלמו. שמה? מה הקושי בזה? שלכאורה, אתה וחבר אחד זה דמות וצלם אחרים. לא, אנחנו אומרים, מה זה צלם? אתה נבראת בצלם של מי? בצלם ודמות של מי? שמה הקושי בזה? בדיוק, בדיוק. אנחנו אומרים, אתה נבראת בצלם אלוקים, נכון? ומה אומר פה מהר"ל? אתה נבראת בצלם של מי? של חבר. אז זה נקרא הדבר רחוק. זה ככה מהר"ל אומר את הדברים, שזה נשמע רחוק, נשמע לא הגיוני, מה פתאום? זה לא נכון. אבל כשאתה מעמיק, אז אתה מבין שהוא מדבר פה על טרנספרסונליות. אתה נבראת בצלם חברו, חברך. והוא, וחברה, וחבר, אחד לגמרי וכו' וכו'. זה המערל, זה נקרא הצלם. טוב, נעצור.